החלטתי לפרוש מכדורסל ולהקדיש את עצמי למשפחה, לאישה, לילדה. אין לה אהבה, זה נסיעות, זה קשה, קשה מאוד, אימונים, כל יום אימונים בערבים, לבוא מאוחר הביתה, ואני חושב שהגעתי לפסגה ואני חושב לפרוש בזמן. מוטי, אתה באופן סופי הולך לקיבוץ, זהו? לפי מה שהבנתי מרלף קליין, הקיבוצים יהיו סגורים בפניך, לא בקלות כזו מוכנים לוותר עליך. אתם סופית עוזבים את מכבי תל אביב. אני מאמין שאני יכול למצוא איזה קיבוץ שיקבל אותי. איזה יום. שלום, תראו, אני מאוד מופתע, ואני מבין שגם רוב הצופים מופתעים, אבל אתם יודעים איזה תאריך היום אולי במקרה? לי אין כזה על השעון. מה התאריך היום? היום הראשון. הראשון. אחד באפריל? אחד באפריל, אחד באפריל, חבר'ה לא להיבהל, אחד באפריל, מכבי לא התפרקה, מיקי ומוטי עדיין בקבוצה, היום משחקים נגד מכבי רמת גן. זה הייתה אפריל! זה אפריל! זה אפריל! זה דק! אמנון! אמנון מחיפה, צדקת! מה אתם עושים פה? מה זה? חבר'ה! אלן, הייתי בטוח שהם לא מתפרקים! תסלחי לי!